גיליתי רק בשבוע 20 שאני בהיריון. ואחרי שהייתי מתעוררת באמצע הלילה מבוקס בפנים, הבנתי שאליה היא המתנה הכי יפה שהשם נתן לי. לצערי לא הצלחתי לברוח, הייתי עיוורת ובודדה, פחדתי ממנו ומהמצב הכלכלי שהוא הכניס אותי אליו. הוא היה אובססיבי וקנאי ברמות קיצוניות, התנהג עליי קלוני הריחוש שלו. נשמה שלי צעקה מבפנים לעזרה. ולא היה מכניס לי לראש שאף אחד לא ירצה אותי. חוויתי אלימות פיזית, מילולית וכלכלית. אבל עכשיו אני נלחמת יום מיום בשביל ליה שלי. ומודה להשם שקיבלתי אותה, ועל כל הניסים והאנשים הטובים שבדרך כמוכם.